פזין, מחברת הדוח ומנהלת חטיבת הרשויות המקומיות במשרד מבקר המדינה. שלום מירי רזין. אחר הצהריים טובים, רק תיקון קל, מחברי הדוח זה כל צוות העובדים במשרד בחטיבת ברור, יפה. טוב, אנחנו בחרנו להתמקד בשלושה נושאים. קודם כל בואי נתחיל במועצה האזורית מטה בנימין. כסף שהיה מיועד בעצם למטרות חברתיות, למטרות מוצדקות, עובר לעמותות שלא קשורות לכאורה לעניין, נכון? נכון. יש נועל של משרד הפנים שקובע בדיוק כיצד רשות מקומית יוכל להעביר תמיכות לעמותות, ובעיקר זה באמת נושאים של חינוך, רווחה, ספורט ודברים כאלה, ובאמת במועצה האזורית מטה בנימין העבירו את זה בין היתר לשתי עמותות שעוסקות בנושאים של גאולת קרקע ושמירת קרקע, שזה בהחלט נושאים שלא מופיעים בנוהל של משרד הפנים. אני רוצה רק להקריא לך את התגובה של רגבים. הם אומרים לנו רק לפני ימים ספורים שיבח בגץ את חשיבותה של העתירה שהוגשה במסגרת הפעילות הנתמכת על ידי מועצת בנימין כנגד בנייה בלתי חוקית והשתלטות על קרקעות, וקבע כי אכן עתירות מהסוג הזה מסייעות ומאירות עם זרקור על השטח. והתמיכה של הרשויות המקומיות בפעילות רגבים נעשתה תוך שמירה כפדנית את כללי המנהל התקין, דרישות החוק וכו', ויש רשויות שמבזבזות יותר. לגבי החלק הראשון, זה חלק מהתשובה הם גם ענו לנו, ובדוח קיימנו איתם, הבאנו את הטיעונים שלנו כנגד, זה לא מדויק מה שהם אומרים, ואם הם רוצים להעביר כספים, לא ענו על זה והדרך הזאת, זאת השיטה. לגבי זה שרשויות אחרות מבזבזות יותר, נראה לי שזה ממש לא טיעון. זאת אומרת, זה לא... יש קשר בין עמותות אידיאולוגיות לכספים, להעברות כספים, לבזבוזי כספים. אנחנו יודעים מה הולך בכנסת, אנחנו שומעים על כספים שעוברים מיד ליד, ובסוף מגיעים ליעדים שאולי לא היו מיועדים להם מלכתחילה. אבל דווקא בנושא הזה הדברים הם מאוד מוסדרים, זאת אומרת, נועל תמיכות הוא מאוד ברור. נכון, אנחנו יודעים שדרך היו מקרים, והאמת שיש דברים, זאת אומרת, עדיין יש חשדות על כספים שעברו דרך רשויות מקומיות מהשלטון המרכזי, ראו פרשת פיינה קירשנבאום, כן? אבל בנושא הזה של התמיכות האלה שאנחנו בדקנו, מדובר על תמיכות שהן מאוד מאוד מוגדרות, למטרות מאוד מסוימות. את יודעת בכמה כסף מדובר? את יכולה להגיד לנו? בסביבות, תכף אני אגיד לך, משהו כמו 2.5 מיליון, לא רגע, סליחה, כן, משהו כזה. אוקיי. לא, יש את זה, תכף אני אגיד לך בדיוק, אולי קצת פחות. בסדר, אוקיי. עכשיו בואי נעבור לדבר הבא שבחרנו להתמקד בו, וזה עבירות הבנייה, שזה סוג של מוביל מרכזי שנים על גבי שנים בחריגות של הרשויות המקומיות. לקחנו למשל את הרצליה ואת רהט, מה את יכולה לומר בתחום הזה? מה גיליתם פה שלא ידענו? עכשיו, מה שחשוב פה בדוח זה דבר שון, שהרשות המקומית, חברי המועצת הרשות הם בעצם הוועדה המקומית לתכנון בנייה, ופה יש להם שני כובעים. ומצד אחד, כאילו, הרשות המקומית פה בנתה ועשתה עבירות בנייה, ובעצם מי שהיה אמון לאכוף את כל הנושא של הפיקוח על הבנייה זה הוועדה המקומית. אבל אנחנו מדברים פה על אותם אנשים. עכשיו, אנחנו חושבים שגוף כמו הוועדה המקומית, שהיא אחראית על אכיפת החוק על אזרחים, ואותו דבר הרשות המקומית, ובעצם על עצמה היא לא אוכפת, זה חמור מאוד, זה מצד אחד. זאת אומרת, זה פוגע בכל הנושא של אמון הציבור. זאת אומרת, מדוע האדם שבונה מרפסת בחריגת בנייה יטפלו בו, אבל הרשות יוכל לבנות מבנה ציבור. עכשיו, פה זה חמור בשלם, כך דבר מבנה ציבור שנבנו לו יותר בנייה. זאת אומרת, כשאין יותר בנייה, זאת אומרת שאף אחד לא בדק את הקונסטרוקציה, את הבטיחות של המבנים, הם לא קיבלו אישור לאכלוס. אז מדובר פה על בתי ספר. בהרצליה מדובר על אצטדיון עירוני, על מבנים על חוף הים. ברהט מדובר על מבנה ציבור, מדובר על בניין המועצה עצמה. ואנחנו אומרים שנאה דורש נאה מקיים. זה... לגמרי. טוב, עוד דבר. שם אתם מביאים דוגמאות של עשיית כסף מפלישה של מקורבים לשטחי ציבור, שטחים שלא נועדו למה ש... נכון, מדובר על כל מיני קיוסקים או מבנים קטנים לא גדולים יחסית של משהו כמו יכולת 7 מטר, 20 מטר, שפשוט אנשים פלשו מהמבנה למדרכה. זה מהווה פגיעה, זה א' חדירה לרכוש למרחב הציבורי, פגיעה באפשרות לעבור מדרכה, יש מקום שאפילו ביטלו תחנת אוטובוס. עכשיו, נוסף לזה שזה מבנה לא חוקי, גם אותם משתמשים לא פעם גם לא שילמו ארנונה על החריגות בנייה, גם לא שילמו, מצאנו שלא שילמו לעירייה דמי שימוש,
ואין שום הליך של הסדרה, ומצד שני הרשות לא פעלה נגדם ולא עשתה כלום. טוב, לסיום רק תגידי לי, מה יש ברשויות המקומיות האלה? מה את יכולה להגיד בשורה התחתונה מכל הדוח הזה שכתבת וחיברת יחד עם כל אנשי המשרד כמובן, שבאמת מושך אש ומייצר כל כך הרבה שחיתויות? הנושא הזה של השלטון המקומי, רק לפני שנה ומשהו הגיש ההמלצה, היועץ המשפטי לממשלה הקים צוות ברשות המשנה ליועץ המשפטי דינה זילבר, דוח על הצוות לבחינת לחיזוק השלטון החוק ותואר מידות בשלטון המקומי. ולא פעם אנחנו שואלים למה, ואני חושבת שבמשך כל השנים אנחנו, דברים שניתן לראות, זה דבר שעון שומרי הסף בשלטון המקומי הם יותר חלשים. כשמסתכלים על משרדי הממשלה ושלטון המרכזי, אז היועץ המשפטי הוא כפוף ליועץ המשפטי לממשלה, החשב הוא קשור למשרד האוצר, כאן אין את זה, פה זה כולם בתוך הרשות, אז באופן טבעי יש בעיה. דבר נוסף, זה לפעמים אנחנו מדברים רשויות שיש בהן קבוצות אינטרסים מאוד חזקות מצד התושבים, הקרבה הזאת בין הנבחרים לבין התושבים, אנחנו לא כל רשות זה רשות של 40, 50 או 200 אלף תושבים, לפעמים אנחנו מדברים על רשויות של 6,000 ו-1,000. נכון. אבל אנחנו מוצאים את ה... לאורך השנים אנחנו בודקים נושאים שבהם יש... זה מועד לפורנות, נושאים של מכרזים, מכרזים בהתקשרויות, מכרזים בכוח אדם, גם בדוח הזו. אז ניגודי עניינים של חברי מועצה ושל ראשי רשויות, עסקת קרובי משפחה של נבחרי ציבור, תכנון בנייה וכל הנושאים האלה ביחד, הפיתוי כנראה הוא מאוד גדול, ורק במרץ השנה פורסם בארץ שמעל ב-20 שנה האחרונות, 54 ראשי רשויות הסתבכו בפלילים, זה בהחלט אומר דרשני. נכון. מירי רזין, מנהלת חטיבת הרשויות המקומיות במשרד מבקר המדינה, אני מאוד מודה לך, תודה רבה על העבודה החשובה שעשיתם. שלום פרשן גלובס, משה ליכטמן. שלום, אחר צהריים טובים. אחר צהריים מצוין.